הדרכה איך לתפור לולאה לכפתורים בבד דמוי אור. הג'קט שלי נסגר ב3 כפתורים, ובסרטון הזה אני מראה לכם שלב אחרי שלב איך עושים לולאה מקצועית בבד דמוי אור. אני מחזקת את הבד בפליזלין, ואז גוזרת פס באורך 27 סנטימטר וברוחב 1.5 סנטימטר, במקביל לחוט ישר. מחלקים את הפס ל6 חתיכות באורך 4.5 סנטימטר כל אחד. בבד דמוי אור מקובל להשתמש בסרט דביק דו צדדי. מדביקים פס אחד, מקפלים לחצי וגוזרים לפי הסימון ל6 חלקים. סימון עושים עם עט לבן שניתן למחוק עם מגבון לח. על חלק קדמי של הג'קט מסמנים את המיקום הלולאה, 5 מילימטר מלמעלה ולמטה, אורך 2.5 סנטימטר בצדדים. מושכים את הקווים בשביל נוכל לראות את הגבולות של לולאה. בכל חתיכה מסמנים 1 סנטימטר בצדדים ו5 מילימטר מהקיפול החלק. מניחים 2 פסים גב אל גב, צמודים זה לזה בעזרת סרט דביק. תופרים במכונה 2 תפרים מקבילים עם חיזוק. גוזרים בעדינות באמצע ובפינות משולשים. עוצרים 1 מילימטר לפני התפר למעלה ולמטה. הופכים את הפסים לצד הפנימי ותופרים את הקצוות. גימור נעשה הכי בסוף כשהג'קט כבר מוכן וסגור עם עיבוד. ניתן למרוח מעט שמן כדי שהמכונה תעבוד חלק, עושים תפר חיזוק מסביב למסגרת הלולאה, חותכים בזהירות באמצע כדי שהכפתור יוכל להיכנס. התוצאה לולאה נקייה, מקצועית וחזקה שמתאימה במיוחד לבדי דמוי אור.